העדכון הזה לא לוקח את כולם, את כולנו, בחשבון. חשוב להדגיש שהתקציב הזה מתעלם התעלמות טוטלית מחיי האזרחים הערבים בצפון ובדרום, בסוגיה הכי בסיסית כדי להישאר בחיים. המוגניות שאמורות לתת לפחות מכסה לאנשים בזמן הפגזות ולהציל חיים. התקציב הזה הינו בעיקרו משקף אידיאולוגיה התנחלותית המקדשת כיבוש. כולם חושבים שחיסולים וכיבוש יכולים להביא פתרונות, אבל מה? הם גם יקרים וגם זמניים. לדאבוני, רוב גדול גם בעולם הזה מנסה להתעלם מהפתרון המדיני שיכול להביא שלום. שלום שמשמעותו ביטחון אזרחי, כלכלי וחברתי לכלל תושבי האזור. ברצוני להצביע על העובדות הקשות המלוות את התקציב הזה, לא רק בתחום הכלכלה, אלא גם הביטחון האישי והחברתי שממשיך להידרדר, ובמיוחד בתוך החברה הערבית.